שלום, תודה שצרפתם לעוד אחד מסרטוני חברת יוניק. אני שלומי, והיום אני רוצה שנדבר על הפניות קבועות, הפניות מוחלטות והפניות יחסיות. אז מה זה בעצם ההפניות האלה שאני מדבר עליהן? כשאנחנו כותבים בתא נוסחה מסוימת באקסל, אוקיי, אם אני רוצה פה נגיד לרשום מחיר עלות 1,000 שקל ומעם 18 ומעם אני אעשה שווה זה כפול 18%, אוקיי, אני מקבל את המעם, ואת זה פשוט אני אומר לו, בוא תסכם לי את זה, זה ועוד זה. אוקיי, ועכשיו בואו, במידה ואנחנו נגיד רוצים לשכפל את זה, נגיד, אוקיי, פה נגיד נעשה 500, 600 וכן הלאה. אוקיי, בואו נמלא את הכל בצורה כזאת. אוקיי, עכשיו כמו שאתם רואים שאנחנו עושים נוסחה מסוימת, אז התא בעצם ה-A2 שאני מפנה אותו, אוקיי, ה-A2 פה בנוסחה הזאת הוא נרשם כ-A2, זאת אומרת עמודה ואחרי זה שורה. יש לפעמים שאנחנו, יש מקרים שבהם אנחנו רוצים לקבע את אותו תא. מה זאת אומרת לקבע? זאת אומרת שאם אני רוצה עכשיו, בוא נעשה ככה, בוא נכניס פה שורות, אני ארשום פה שהמע"מ הוא 18%. אוקיי? ואני רוצה שהנוסחה הזאת תגיד, שתעשה כזה דבר, תיקח את מה שרשום פה בתא הזה, ב-A4, ותכפיל את זה במע"מ שרשום פה. אוקיי? בדרך כלל עושים את זה גם בצורה כזאת, בוא נעשה Enter. אוקיי? עכשיו, ברגע שאני אמתח את זה למטה, זאת אומרת, אעתיק את אותה נוסחה בידית האחיזה פה, אוקיי? אני עומד על זה ואני גורר את זה למטה. מה שיקרה למעשה, זה נקבל כאלה דברים. למה זה קורה בעצם? כי פשוט, כשאני מעתיק את הנוסחה, הנוסחה מועתקת באופן יחסי. מה זאת אומרת באופן יחסי? האקסל, מה שהוא עושה זה, הוא לא רואה בעצם מה רשום פה A4 או B1 או משהו כזה, הוא פשוט, הוא מתייחס לתא שאני נמצא בו כרגע, ולדוגמה, בתרגיל הזה, בנוסחה הזאת, הוא הולך אחד ימינה, זאת אומרת ל-A4, והולך 1, 2, 3 למעלה, ל-B1. עכשיו, ברגע שאני מושך את הנוסחה, אוקיי, אז זאת אומרת שעכשיו אם אני אעשה פה דאבל קליק על התא הזה, או שאני נלחץ על F2, אז הוא לוקח את הנוסחה הזאת שהעתקתי באופן יחסי לתא שאני נמצא בו. זאת אומרת, גם פה הוא הולך 1 ימינה, ו-1, 2, 3 למעלה, וכן הלאה. זאת אומרת, ברגע שאני, נגיד, עומד פה, אוקיי, עושה F2, אוקיי, אז הוא לוקח גם כן 1 ימינה וכן הלאה. אז מה שבעצם אנחנו צריכים לעשות זה, בואו נמחק את זה, מה שאנחנו בעצם צריכים לעשות זה לקבע את אותו תא B1. איך אנחנו עושים את זה? אנחנו הולכים פה לשורת הנוסחאות, מקליקים פה על B1, לא משנה אם בהתחלה, לפני ה-B או אחרי ה-B, או בתוכו, ואני נלחץ על לחצן ה-F4. אגב, אתם יכולים להיכנס לאתר שלי, יש לי שם הסבר מלא מה שאני מראה פה, וזה יהיה לכם יותר ברור. אני אלחץ על מקש המקלדת F4 ותראו מה קורה לתא הזה שאני נמצא בו כרגע, שאני מהבהב עליו. אוקיי, לחצתי פעם אחת על B4. אתם רואים שהוא הוסיף דולר, סימן דולר, לפני העמודה, לפני ה-B ולפני השורה, לפני ה-1. במצב הזה, התא הזה הוא בהפניה מוחלטת. כלומר, בוא נעשה Enter. כלומר, ברגע שאני אמשוך את הנוסחה למטה, או שאני אעשה פה דאבל קליק, קליק כפול על הפינה השמאלית התחתונה, אוקיי, הוא מעתיק לי את הנוסחה הזאת עד הסוף, עד השורה שאין לי יותר נתונים, עד השורה האחרונה שיש לי נתונים בה, אבל תסתכלו שהוא שומר על היחס, אוקיי? זאת אומרת, ה-A17 הוא לא הפניה
מוחלטת, הוא הפנאה יחסית, זאת אומרת הוא ייקח לי תמיד את זה שבצד ימין שלי, ויכפיל לי את זה תמיד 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 בתא B1. למה תמיד בתא B1? בגלל אותם דולרים האלה, הסימני דולר האלה, אולי ראיתם את זה גם בכל מיני חובות עבודה של אנשים אחרים, ותמיד הוא יכפיל לי את מה שרשום בתא A17 בתא במה שרשום בתא B1. כלומר שאם מחר מוחרתיים פתאום ישנו את המע"מ ואני אצטרך פה לשנות את זה נגיד ל-17 כמו שהיה פעם, 17%, אוקיי, תשימו לב לכל הסכומים פה שהשתנו בהתאם. אוקיי, שיניתי תא 1 ששינה בעצם את כל התאים, את כל התאים שקשורים לאותו תא. אוקיי, אז זה הפניה מוחלטת והפניה יחסית. עכשיו כשאני עומד פה בשורת הנוסחות ולוחץ על F4, אתם תראו שיש לי לכפתור הזה, או לאפשרות הזאת, 4 אפשרויות בעצם. למה 4 אפשרויות? התחלנו, אם אתם זוכרים, בתור הפניה יחסית, זאת אומרת בלי הדולרים. לחצנו פעם אחת, הוספנו את הדולרים גם לעמודה וגם לשורה. אם אני לחץ עוד פעם על F4, אתם רואים שהוא מבטל את הדולר מהעמודה, מעמודה B, אבל משאיר את השורה, זאת אומרת משאיר את ההפניה המוחלטת לשורה. הדולר הזה, דולר אחד, זה בעצם הפניה מוחלטת לשורה הזאת, לשורה אחת. אם אני לחץ עוד פעם על F4, אז הוא הופך את זה, זאת אומרת הוא עושה שיהיה הפניה מוחלטת לעמודה, אבל הפניה יחסית לשורה. ועוד פעם אני לחץ על F4, אז הוא מבטל את הכל והופך את זה חזרה, את אותו כתובתה, להפניה יחסית. אוקיי, אז יש לי פה בעצם 4 אפשרויות. אוקיי, כל לחיצה על F4 בעצם משנה את האפשרויות. עכשיו מה קורה שאני רוצה פשוט שיש לי לדוגמה, אני רוצה להעתיק את הדבר הזה, יודעים מה, אני רוצה להעתיק את הנוסחאות שנמצאות פה, שזה בעצם מחברות את זה ועוד זה, אני רוצה להעתיק אותם לפה. הרי ברגע, ואתם רואים שיש לי פה נוסחת סם, אוקיי, שמסכמת, ואני רוצה להעתיק את זה. מה יקרה כשאני אעתיק אותה, לדוגמה, לטווח הזה? Enter. שימו לב שגם פה הוא לקח את התאים האלה, הכתובות תאים האלה הם בלי דולר, זאת אומרת שהוא לוקח אותם באופן יחסי, לתא שבו אני נמצא. וזה כמובן לא נכון. עכשיו, מה שאני צריך בעצם לעשות, אני רוצה להעתיק את אותה נוסחה בדיוק, את אותה נוסחה הזאת לפה. אז אפשרות אחת, בוא נמחק את זה כי זה לא נכון, אפשרות אחת זה בעצם ללכת לשורת הנוסחאות, לסמן את הנוסחה, עכבר ימני העתק, אוקיי, נעשה V, ונלך לפה לשורת הנוסחאות, נקליק פה בשורת הנוסחאות, קליק אחד, ונעשה הדבק. אוקיי, שימו לב, שכבר הוא מסמן לי את הטווח הנכון. עכשיו ברגע שאני אעשה Enter, אז הוא ייקח לי את אותה נוסחה בדיוק. זאת אומרת, את מה שרשום ב-C4, העתקתי ל-E4. עכשיו, כדי לעשות, כדי, נגיד, אם יש לכם טור גדול ואתם רוצים להעתיק, זה קצת בעיה להעתיק אחד-אחד ככה בצורה כזאת, אז במצב כזה אנחנו פשוט פונים לעזרת המקרו, ובאתר שלי יש את אותו קוד מקרו קצרצר שבעצם הופך, אוקיי, הנה זה מהאתר שלי, זה הפוסט שהעליתי באתר, בוא נעשה העתק, נעבור לאקסל, אוקיי, אנחנו ניכנס לכרטיס את המפתחים Visual Basic, ואנחנו נוסיף פה מודל חדש, Insert Model, ונעתיק לפה את הקוד שהעתקתי מהאתר שלי. אוקיי, הקוד הזה בעצם יוצר איזשהו לולאה שאומרת בכל תא בבחירה שלי, תלך ותשנה אותו לאקסל אבסולוט. אוקיי? יש פה איזשהו שיטה זה המילה בעברית, אבל המילה האנגלית זה method. זאת אומרת, יש איזשהו method, שיטה, שלוקחת את מה שרשום, הפורמולה
הנוסחה שרשומה באותו תא, וקונברט פורמולה, זאת אומרת, תסב אותה בעצם, אוקיי, תהפוך אותה, את אותו פורמולה, שיש פה פרמטר שנקרא אקסל אבסולוט. עכשיו, הפרמטר הזה יכול להשתנות אקסל אבסולוט, אקסל, אתם רואים פה בפוסט שהעליתי, אתם רואים שאתם יכולים לתת באותו פרמטר אקסל אבסולוט רו רילייטד קולום, זאת אומרת השורה היא אבסולוטית אבל העמודה היא בכתובת יחסית, או הפוך. אוקיי, יש לכם פה את כל האפשרויות, ופשוט אתם משנים פה את החלק הזה בקוד. כמובן, מה שאתם רוצים. במקרה שלנו, אנחנו רוצים שהכל יהיה בכתובת מוחלטת, כתובת אבסולוטית, מה שנקרא באנגלית, ולכן רשמתי פה Excel Absolute. עכשיו בעצם, מה שאני אעשה זה אני אקח, יסמן את כל הטווח הזה, ילך לפקודות מקרו, ויריץ אותו, יבחר פה את הקוד הרצוי, ואני אפעיל אותו. מה שיקרה בעצם הוא יעבור תא-תא בטווח שבחרתי לו, ויוסיף לי באופן אוטומטי את הסימני דולר לתאים, לכתובות של התאים. בואו נראה. אוקיי, אתם רואים שהוא הוסיף לי את הדולרים לכתובות של התאים. אוקיי, זה קרה ממש בתוך מאית שנייה. אוקיי, ועכשיו ברגע שאני בעצם אקח את אותו עמודה ואני אעתיק אותה לכל מקום שהוא, העמודה תשמור על התאים האבסולוטיים שאני רוצה לחבר אותם. אוקיי, אני מקווה שזה היה ברור. אני מזמין אתכם להיכנס לאתר שלי ולהירשם אליו, לקבל את הפוסטים שלי ישר למייל שלכם, ושיהיה לכם יום מקסים. תודה שצפיתם, ונתראה בסרטון הבא. Bye-bye.